שלום, אני לא ראיתי את הסרטים האלה, אבל קראתי ביקורות בעד ונגד, ואני מבין שהם לא טובים. הדינים לגבי סרט הם כמו הדינים לגבי ספר, אולי יותר חמור אפילו. עיין שולחן ערוך החיים ש"ז-ט"ז, שספר צריך להיות נקי. אי אפשר שיגרה יצרים. צריך להיות צנוע. לא מדבר ספר אידיאלי, שצריך לעורר לאידיאלים, אבל לפחות לא לגרות, לא לעסוק בנושאים נמוכים. היצר הרע, הוא עוסק בזה לבדו, ולא זקוק לעזרה. הספר צריך להוסיף, לא לקלקל יראת שמיים, לא לקלקל מידות טובות, אפילו להוסיף, לא להראות, לא לדבר על דברים לא צנועים, דברים רדודים, דברים שבילים. זה דבר אחד. דבר שני, אמרו לי, זאת אומרת, קראתי שיש שם מין תיאור של הציבור הלאומי דתי שהוא לא נכון. זה סתם עלילה, זה סתם תיאור משפיל של הציבור. אם זה ככה, הסרטים האלה, לא לנו הם. זה טוב שיש במאי דתי, יש קולנוע יהודי וכולו וכולו. אבל זה לא מספיק, כך שהתוכן יהיה תוכן טוב ונקי. שלום.